שלום לכם. מלחמת ששת הימים. היום השני של המלחמה, אחר הצהריים של כ"ז באייר תשכ"ז, 6 ביוני 1967. לבוקרו של יום, ב-7:20, אל בית הספר לשוטרים אספו את כל הנשארים מגבעת התחמושת. כמאמר השיר, לוחמי גדוד 66 של חטיבה 55 מילואי הצנחנים. בשעות היום המשיכו הגדודים האחרים של החטיבה לזרום מהכיוון ההוא, עמק יושפט או ואדי ג'וז. אל הנקודה הזאת בה אנו עומדים, כאשר משמאלנו האוניברסיטה העברית שבהר הצופים בואכה הר הזיתים, ומימיננו מוזיאון רוקפלר הנפלא על הטמון והמוצג בו, ולפנינו בנינו אל החומות, חומות העיר העתיקה. הכוחות מתקדמים למטה, והטנקים הכבדים משתאים. מספר ג'יבים מצטווים לעבור. ובנקודה המסוימת הזאת, בניווט לא מוצלח במיוחד, בסערת המלחמה והעייפות, במקום לפנות שמאלה ולרדת במורד של נחל קדרון ולטפס אל הר הזיתים, 4 ג'יפים יורדים במורד לרגלי חומות העיר העתיקה. חובי, יעקב אילם, בוכמן, נסע בתשכ"ג, 1963, את רותי לאישה. באותה שנה גם נולד בנו אלון. ודווקא חובי, שחלם כל ימיו על ייחודה מחדש של ירושלים בדרכי שלום, ספג את אש התופת האחרונה במלחמה עליה. בגיל 4, במחנה עבודה סטרשר שבאוסטריה, עמד ישראל שינדלר, התשיעי מ10 ילדיהם של יואל ולאה שינדלר, לפני החלטה גורלית על חייו. לא הוא היה המחליט. הצוררים שם פסקו מי לחיים ומי למוות, מי ראוי לעבודה ומי לא, ומשפחת שינדלר נשארה, אחרים נשלחו לאושוויץ. 3 שנים אחר כך, והוא כבן 7, הגיע ישראל לארץ ישראל. ישראל אהב מאוד את הלימודים בישיבה, אך כמי שהתחנך כך שיהודים צריכים לדעת להגן על עצמם, הוא התגייס לצנחנים. אנחנו נמצאים בצומת המוביל לכיוון שער האשפות ולכיוון הגשר הנטוע על נחל קדרון. גשר קדרון המכונה גם גת שמנים. לכאן יגיעו 4 ג'יפים ויקלו לאש חזקה מאוד של עמדות הליגיון הירדני שעל החומות הגבוהות ושל טנק ירדני מוסווה שהיה כאן ויורה בהם. בג'יפ הראשון 4 נפגעים אבל מצליחים לחלץ את עצמם אחורה. 3 ג'יפים האחרים, יש פצועים, יש נפגעים, זקוקים לעזרה. מי ירד לעזור להם? מלמעלה. מוריד את המסע שעל כתפו, סגן יעקב אלם, בוכמן, נוחו בפי חבריו, ורץ עם 3 אחרים. מגיעים תחת האש, לילה, חושך, אבל יש תאורה, צצות תאורה ואש. הוא מגיע לאחד הפצועים, נוטל אותו וסוחב אותו במעלה. גם רבת ישראל שינדלר נמצא שם, ולוקח איתו את 1 הפצועים, סוחבים אותם במעלה למעלה. ישראל וחובי חוזרים למטה, אל האש. כל אחד מאתר פצוע ורצים. חובי יעשה את זה 3 פעמים. ישראל הגיע לפצוע השני, תפס אותו, גדיו בוערים. בידיים חשופות הוא מנסה לחבות את השריפה, נכווה בידיו, אבל מרים איתו את הפצוע. כשהוא מרים אותו, החבר הפצוע חוטף כדור ונהרג. האש מתקרבת אל ישראל, אין מחסה. ישראל רואה את הגשר, אין ברירה, הוא מזנק למטה, 7 מטרים. גופו של ישראל נחבט בקרקע, הוא נוקע את רגלו, שם למטה בחשיכה, הוא זוחל וחובר אל הכוחות למעלה. באזור הצומת נותרו 3 פצועים וחובי איתם. ככל הנראה הוא יכול לחלץ את עצמו, חובי בחר להישאר ולנסות לחלץ את החבר'ה, והיא מה? גם טנק שירד לעזור, נפגע. מכאן נותר הקשר בין הכוח למעלה וחובי והפצועים רק בצעקות. חובי צועק, חובי מנסה לייעץ, אולי הורידו, אולי טנק שיחצוץ בין העמדות לבין המחלצים, אך הקשר הולך ועובד, גם הצעקות נחלשות, פיצוצים באזור. אחרי עוד פיצוץ אחד, קולו של חובי נדם. בתרמילו של חובי נמצא בין השאר ספר שירים של המשורר האהוב עליו יהודה עמיחי. את מכתביו של חובי לרותי, אשתו, כינסו לספר מכתבים אלייך.
בתשעין נון זין, 1997, שנת ה-30 לאיחוד ירושלים, במהדורה החדשה של מכתבים אלייך, כתב יהודה עמיחי. חייו ומותו של חובי עדיין ממלאים את ירושלים. הוא חי בתוכי כידיד נפש, אף על פי שלא הכרתי אותו בחייו ולא הייתי עמו במותו. עמיחי אף כתב שיר לזכרו. ואף על פי כן אני חייב לאהוב את ירושלים ולזכור את זה אשר נפל עליה בגשר גת שמנים. אשר היה הארץ ופרי הארץ, אשר לולב וחצוצרות וכנפי מלאכים היו בו ליצור אחד. יעקב אילם חובי וישראל שינדלר קיבלו צלש על גבורתם כאן מעל נחל קדרון. יום רביעי בשבוע, כ"ח באייר תשכ"ז, 7 ביוני 1967, פרצו הצנחנים דרך שער האריות ושחררו את הר הבית בעיר העתיקה. הר הבית בידינו, כאן תלמיד, הר הבית בידינו. ברוך אתה אדוני, מנחם ציון ובונה ירושלים. ישראל שינדלר חזר אל המשק במושב בית גמליאל, ולישראל ולכוכבה נולדו 4 ילדים. עם פרוץ מלחמת יום הכיפורים הצטרף ישראל אל חבריו הלוחמים, ובקרב העקוב מדם בחווה הסינית נפל.